מה קורה חברים? אנחנו נדוג בים עם האולטרה. ים סבבה, רוח מזרחית סבובה לגמרי, יש קצת גלים, שזה גם סבבה לגמרי. שיהיה לנו בהצלחה, נעדכן בהמשך. זה הרס חמון. אחרי שנקרא לי הכל, כולל הסט, קרסים, סיכה, כל השוק לידר, הכנתי הכל חדש, הנחתי את התיק פה, נפל לי לתוך השלולית של המים, כל הבטריות של המצלמה נרטבו לי, הכל נרטב לי. בכוונה אני מראה לכם את זה, שתדעו שגם זה מה שהולך בדייג, כל הפשלות האלה, זה חלק מהדייג. אבל אנחנו נמשיך לדוג. נעדכן מים. בתוך שתי שניות היה משתנה לגמרי, התחילה רוח חזקה, אבל להפתעתי לפני הרוח הבורי לא אכל בכלל ועכשיו הוא התחיל לאכול. אז אין חוקים בים חברים, פשוט כך התחיל לאכול כמו מטורף, איך שהתחיל הרוח, ורוח חזקה שנושבת לכיוון שם, אם אני לא טועה, רוח דרומית. אבל הבורי התחיל לאכול פתאום. ולפני זה שהיה ים פלטה, שמן, אתם רואים פה על פני המים, אתם רואים את הים כזה רוגש, כי הרוח דוחפת אותו לשם. לפני זה היה ים שמן, שזה אידיאלי לבורי, והבורי לא נגע. ועכשיו הבורי אוכל כמו מטורף.
מלך העולם, מלך העולם. סטייגוס מחזיק מהתקפות וזה דק חמוד.